אני מזיע, אני מקווה שזה לא ייפול לי. לא, שלא ייפול לך, איתי. שחר. שלא ייפול. Let's go! לשבת! Holy shit! איזה חוויה מטורפת. זה התחנה הבאה. תני איזה... זה כאילו כמו מילת סיכום ב... הנה איתי! יואו, איזה חוויה מטורפת אנחנו עוברים ביחד, זה לא יאמן. הנה... איתן? איתר רזן. איתר רזן. וואי, איזה כיף! אני לא מאמין, שבא. בואו, שבוא, כי אתם...